אלי, ערב טוב ומזל טוב לך ולכל החוגגים ממך. כאחד שנמצא זה אתה, באותה נקודת זמן שבה אתה נמצא, אני שמח בשמחתך ומקווה שאתה יכול להסתכל בגאווה ושמחה על מה שקיבלת עד כה. משפחה, ילדים, נכדים וחברים שמלווים אותך אתכם שנים רבות. היכרותנו החלה לפני שנים רבות, מעל 40 שנה, והיא לא הפסיקה מאז. אני שמח על הקשר שנמשך גם אם לא באופן אינטנסיבי. למי יש זמן בעולם התזזיתי של היום. שירתנו ביחד בנחל בגרעין שובה לשדה אליהו. בשעות הרבות שבילינו בשמירה בהאחזות נצרבה חברותנו. מצאתי בך איש שיחה כלבבי, וביחד העברנו את המשמרות הארוכות מבלי להרגיש את השעות החולפות. הפוליטיקה העסיקה אותך מאוד מאז ועד היום. כחייל, אני יכול להעיד שלא כל כך התחברת לחיילות, אך כדי להתגבר על התקלות שהיו עלולות לצוץ בעיקר במסדרים, הפעלת את שיטת רבי יהודה הנותן בהם סימנים. היית ממשש את גופך כדי להיזכר עם מה צריך להופיע למסדר. מיששת את הראש ואמרת, קסדה. מיששת את גופך ואמרת, חגור, נשק. נגעת ברגליים ואמרת, נעליים וכו'. מצאת את הדרך לשרוד בסיטואציות שלא התחברת אליהן. חברותנו המשיכה מאז, עם בילויי קיץ בימי שישי בחוף גורדון, עם ניסויים מאוחרים יחסית שלנו ועוד חברים, בילויי המשפחות במשך מספר שנים בחופשת הקיץ במכמורת. אלי, נתבקשתי לקצר, אז לסיום, שנמשיך בחברותנו גם בחצי השני, שנים רבות, מתוך בריאות ואושר לנו ולכל הסובבים אותנו. אוהב אותך, פיצ'ו. מה זה? זה פה צריך להיות למטה אדום או שהעיגול? מה צריך להיות אדום? אבל רגע, פה זה מקליט עכשיו? כן. אלי יקר, שמח להצטרף למברכים אותך לחגיגת יום ההולדת שלך. וואו, 50 שנה של היכרות, 42 שנה של חברות. מי שטועה על הפער בשנים, אני רק מזכיר שעד גיל 18 לא כל כך התייחסנו לבוגרי אושה. הפסד שלי, מודה לאשמה. בכלל, אני יושב פה ומברך אותך וחושב במאמר מוסגר שזה בכלל נס שאני בחיים בשלב הזה, לאור העובדה שישבתי לצדך מאות קילומטרים, כשאתה בכיסא הנהג, ומי שמכיר את כישורי הנהיגה שלך, ודאי מבין על מה אני מדבר. זה מזכיר לי באמת סיפור מדהים שאולי אף פעם לא שמעתם על הטיול המדהים שלנו בארצות הברית, שהרצתי, בעצם סתם, לא ניכנס לזה עכשיו. אלי, אנחנו מציינים עשרות שנים של חברות קרובה, של שיחות וסיפורים ודיבורים, בעיקר שלך כמובן, ועזרה ותמיכה וחוויות משותפות של המשפחות וכו' וכו', עם עימותים פוליטיים בעיקר. אולי עם איזה עימות פיזי אחד שאני זוכר שהוצאתי לך באלימות את הסיגריה מהפה כשנסענו באוטובוס ציבורי בסן פרנסיסקו. ואולי בזכות זה בכלל אתה הפסקת לעשן והגעת בכלל לגיל 60, שזה יפה. אז אני רוצה לברך אותך ולהודות לך קודם כל על מי שאתה סוער, מעניין, דואג, תומך, נותן כתף כשצריך. בקיצור, חבר אמיתי. אז אני ואלן מצטרפת כמובן, מברכים אותך לחגיגת יום הולדת, מזל טוב. מברכים אותך בבריאות טובה והרבה שנים טובות, ומאחלים לנו, לכולנו, המשך של חוויות משותפות, ושנמשיך לשמוע אותך מספר שוב ושוב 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 את אותם סיפורים שאנחנו כל כך אוהבים. תודה רבה ומזל טוב.